שואל הזוהר הקדוש, כתוב בפסוק, ויהיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, 2 ימי חיי שרה. פעמיים היא חיה. אומר הזוהר הקדוש, ככה עבר בדרך רבי חייא, פגש את רבי יוסי, אמר לו, למה זה כתוב ככה פעמיים? למה זה כתוב ככה כל הפסוק הזה, הכותרת הגדולה הזאת היא על חיי שרה? מה מיוחד בשרה אימנו שהיא הצדקנית הגדולה שזכתה, שיהיה כתוב עליה ככה מפורש? אמר לו רבי יוסי, רגע, אני לא מבין, כתוב גם ותמות בתשועה, אשת יהודה, ותמות רחל, בבית לחם קבר אותה יעקב, ותמות דבורה, מענקת רבקה, כתוב הרבה ותמות על נשים אחרות. למה דווקא שרה הזאת שהוזכרה? הנה, אתה רואה שהוזכרו גם אחרות. זה לא נכון. אמר לו רבי חייא, לא הבנת אותי. בשרה כתוב פסוק מפורש, ובפסוק הזה גם כתוב את הימים, את השנים, כתוב הכל. שמה לא כתוב את המספר הימים שהם מתו, כמה זמן, לא עשו להם איזה משהו מיוחד, ועוד על שרה אימנו כתוב גם פרשה מיוחדת. חיי שרה, כולם יודעים. אז אם כתוב עליה, יש בה עניין. מה העניין בשרה אימנו? אומר הזוהר הקדוש, תדעו לכם, שרה אימנו, כל החיים שלה חיכתה לבן. 90 שנה היא מחכה לבן. אבל 2 חיי שרה. שלא תחשוב, אתה יכול לבוא להתבלבל, להגיד, שמה? כמו שיש כאלה מפרשים, אומרים שעד שהגיע יצחק, זה היה משהו אצלה כל החיים, תעניות ובלגן וקדושה וטהרה, וניסתה לעבוד קשה קשה בעולם. אחרי שהיא קיבלה את הבן, היא כבר היה לה ככה נחת רוח. אז זה 2 חיים, אחד לפני יצחק, אחד אחרי יצחק. זה אחד מהפירושים. אבל האמת היא ששרה אימנו, באו להודיע לך, ויהיו חיי שרה 100 שנה ו-20 שנה ו-7 שנים, 2 חיי שרה. יכלת להתבלבל, לחשוב שבאמת שרה לפני הישועה שהיא קיבלה, היא לא הייתה עכשיו משהו נראה בשמיים, מרוממת עם הקדוש ברוך הוא, דבוקה בו. היית אומר אולי שרה באמת הייתה במרמור, בתלונות, באכזבה. לא. זאת לא שרה אימנו, אומר הזוהר הקדוש. שרה אימנו כל יום, גם לפני שהיא קיבלה את יצחק, גם לפני שהיה לה את הישועה, כל יום הייתה מחזקת את עצמה. כל יום הייתה מחזקת עצמה באמונה בבורא עולם, אף על פי שאין לי ילד, ועדיין לא נקלטתי, ועדיין לא קיבלתי עכשיו זרע אנשים, ולא קיבלתי המשך לדור של עם ישראל, אני מאמינה באמונה שלמה, שהקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח, והוא שומר עליי, וכל מה שהוא גזר עליי זה רק בשבילי, והכל לטובה. וכל יום הכניסה בה, החדירה בה אמונה ושמחה וישועה, עד שהיא קיבלה את זה בגיל 90. תדעו לכם, אחים יקרים, זה תלוי בך. אם אתה כל יום לוקח את האכזבות שבורא עולם נותן לך וחי אותם, זה בחירה שלך, זה החלטה שלך. אבל יש לך אפשרות אחרת. יש לך אפשרות ללמוד משרה אימנו שהיא הוזכרה בתורה. יש לך אפשרות אחרת, זה תלוי רק בך. אם את כל יום תקומי מחדש ותגידי בורא עולם, תודה רבה על מה שנתת לי עד היום. תודה רבה על כל ההטבות שיש לי איתך עכשיו שאתה נותן לי ואתה מטיב איתי. אבל חוץ מזה, יש לי איזה צרה, צרורה שקשה לי איתה. אבל אני לא מתייחסת אליה. אני ממש לוקחת את הצרה הזאת, שם אותה בצד, וממשיכה להמתין לישועה ממך. ממשיכה לצפות להצלה שלך, להושעה שלך, שתקים אותי מעל הרגליים כל יום מחדש ותרומם אותי. את יכולה להצליח. שרה הכניסה לעצמה חיים לחיים. קוקה קולה זה לא טעם החיים. אתה יכול להכניס לעצמך את הטעם בחיים. אם אתה כל יום תקום, תגיד איזה יופי, ברוך השם נולדתי, אני חי, אני יהודי, אני שמח, יש לי שמירת תורה ומצוות, יש לי עכשיו משהו לאכול, בגד ללבוש, זה מה שהיה ליעקב, לא היה צריך יותר מזה. אני יכולה לקום, ללכת לעבודה, נכון, יש לי איזה צרה, נקודה שחורה שמפריעה לי. אבל בכל הנקודות השחורות האלה אין הרבה נקודות טובות, אין הרבה אור. תכניס לעצמך את האור לחיים. תשמחי את עצמך במה שיש, יש כוס קפה, יש עוגה, יש רוגלך. לשמח את עצמך, זה תלוי רק בך. כל אדם ואדם יכול להכניס לעצמו את האור בחיים, וזה מה שעשתה שרה. 90 שנה, 90 שנה כל יום היא הייתה מחדשת ומחיה את עצמה, והיו חיי שרה. היא זאת שיצרה לעצמה את החיים. היא זאת שנתנה לעצמה חיים. כי אילולא זה, באמת היא הייתה חיה בשחור, במר, ורע ממוות שאין לה ילדים. אבל על ידי החיות שהכניסה בעצמה, אז היא זכתה לישועה.